אני לילך זיו, מאמנת עסקית ואישית, מייסדת מרכז כיוונים. אני מלווה אנשים בדרכם להשגת מטרותיהם, בין אם לפתוח עסק, להגדיל הכנסות, למצוא זוגיות, לאזן בין בית ומשפחה, להיות רגועים יותר, כל אחד במשאלות ליבו. היום אני רוצה לתת לכם טיפ בנושא מיקוד בתוצאות בחיים ואיך משיגים אותם. בואו תחשבו על הכלי הזה כעל החיים שלכם, כעל כל הזמן שיש לכם. בואו תחשבו על התחומים החשובים בחיים שלכם. בעצם, מהם האבנים הגדולות? זוגיות, קריירה, ילדים, אהבה, משפחה, ספורט, תחביבים. אנחנו קודם כל מתמקדים בתחומים החשובים. הם הדברים העיקריים שממלאים לנו את הקערה. יש לנו עוד מקום. אנחנו יכולים למלא בעוד משימות קטנות, בעוד תחומים פחות חשובים. ובעוד משימות יותר קטנות. זה מתמלא. ותמיד נשאר מקום לעוד משימות יותר קטנות, אבל פחות חשובות. עכשיו הכלי מלא. אם לא הייתי משקיעה זמן, קודם, באבנים הגדולות שלי, בתחומים החשובים בחיים, לא הייתי יכולה להכניס אותם אחר כך. עכשיו השאלה, איך אני מתמקד גם בזוגיות, גם במשפחה, גם בעבודה? זה המון דברים לעשות גם יחד. יש חוק בעסקים שנקרא חוק פרטו, 20-80. משמעות החוק, ש-20% מהלקוחות מביאים לנו 80% מההכנסות. או 20% מהמוצרים מביאים לנו 80% מההכנסות. זאת אומרת, שאנחנו תמיד צריכים להתמקד ב-20% במעט, שמביאים לנו ומקדמים אותנו הכי הרבה באותו תחום. אם התחום החשוב לי בחיים הוא זוגיות, מה המעט שאני יכול לעשות גם ברמה יומית, שבועית או חודשית? למשל, ברמה יומית אני אנהל שיחה עם בן הזוג שלי, להתעניין בשלומו ואיך עבר עליו היום. ברמה שבועית, אני אצא איתו לבילוי של 3 שעות. ברמה חודשית, ניסע לסוף שבוע. תמיד תשאלו את עצמכם, מה המעט שאתם יכולים לעשות שהכי הרבה יקדם את התוצאות שלכם באותו תחום? לסיכום, קחו אחריות על חייכם, התמקדו בתוצאות, קחו את ונייר, רשמו את תחומי החיים החשובים לכם, התמקדו במעט, ב-20-80, שאם תעשו, יקדם אתכם. רשמו ברמה יומית, שבועית, חודשית. שימו לכם תזכורות, באוטלוק, בפלאפון, הלוח שעם, מדבקות בכל מקום, אנשים שיזכירו לכם. העיקר, שתשיגו את המטרות שלכם. לטיפים וכלים נוספים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי. בהצלחה.